הייתי באיזה שיעור לפני כמה ימים. חבר'ה, חצי, אני לפעמים אומר בצחוק, חצי קהל מלווים, חצי מהסוחרים, אמיתי היה חצי וחצי. יצאתי מהשיעור, בא לאחד, אמר לי, וואלה רבנו, אם אני עכשיו אחזור בתשובה, אני, מה שאתה אומר זה אמיתי, כפרה עליך. אם אני אחזור בתשובה, דמה יגידו עליי. יגידו שאני נמושה, שאני זה, שאני צ'יפס, יאכלו אותי צ'יפס. תגידי, מה, אתה חייב מקדונלדס? אמרתי לו, מה צ'יפס, צ'יפס, אתה... הבנת שזה לא נכון, תעזוב! לא, ידברו עליי! זה כל הבעיה שלנו, מה ידברו עלינו? האדם יודע שהמהלך שהוא עושה זה מהלך נכון. רק תראה מה אכפת לו, מה ידברו עליי. אבל חשבת פעם מה ידברו עליך אחרי 120 על מה שעשת כל החיים? חשבת? הוא אומר, אם עכשיו אני ישנה או יעשה, מה ידברו עליי? אבל תגיד לי, מה ידברו אחרי 120 שלך, אתה יודע? מי היה רוצה פה בהספט שיגידו עליו שהיה מלווה, סוחר? מתעסק ב, עושה זה. מי היה רוצה בהספט? הרי שתיים אסורים. המספיד והמוספד בדבר שקר. אסור לי להגיד עליך שקר. כי גם אני וגם אתה נשלם. שתינו אסורים נהיה. בשפה שלנו, אם המת, שאני מדבר עליו עכשיו כמה צדיק הוא היה והיה רשע, היה יכול משם לרדת להרביץ לי שאני אשתוק, היה מרביץ לי. אז אתה אכפת לך מה ידברו עליך עכשיו, שיהיה אכפת לך מה ידברו עליך מחר, אחרי 120 שלך, הרי תמיד ידברו. תקשיבו טוב, הנה אני אומר לכם פה בכיסא הזה, בבית הזה, הקדוש הזה, מולכם. תקשיבו טוב, אני בן 38, עם ניסיון לא קטן בחיים, ויש לי עוד הרבה מה ללמוד. ואני רוצה להגיד לכם, תמיד ידברו. תבוא בחינם, למה בא בחינם? תיקח, יגידו למה לקח. תיתן, יגידו מעניין מה עמד מאחרי הנתינה שלו. כל מה שתעשה ידברו. תעשה 100 פעם טוב, פעם לא תעשה. פעם אחת לא יכולת, ידברו. אנשים מדברים, אנשים רעים. רוב הציבור כפוי טובה תמיד מדבר, לא רואה טוב, רואה רק רע. יש מדרש על זה, שפעם חתן וכלה יצאו מהחופה. הביאו להם חמור מתנה. אז הם לקחו, הוא העמיד אותה צד אחד, הוא צד אחד והחמור באמצע, הלכו. התהלכו בעיר. פתאום יוצאים אנשי העיר, מוחאים כפיים ומתלחששים. איזה מטומטמים, יש להם חמור? יש להם חמור? ובמקום לשבת עליו, נותנים לו ללכת. כאילו, איזה פגים, כולם מדברים. כמה חתן כלה מטומטמים, יש להם חמור, ותראה איזה לא מתבייש, ו... מה עשה? אמר, וואלה, אולי הם צודקים, מדברים, אני אעשה כבוד לאישה, נשים אותה לחמור, וזהו, נשתיק אותם. הלכו, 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 פתאום כולם מדברים, צ'י, תראה, רק התחתנו איזה סמרטוט יעשתה אותו. היא על החמור, והוא תראה, טמבל הזה הולך, איזה סמרטוט, הוא שמע ככה, היא שמע ככה, אמרה לו, כפרה עליך, בוא נתחלף מהר. טוב, התחלפו, הוא על החמור, אתה למטה, הם שירו ללכת, מה אמרו, צ'י, היא עוד לא התחתנה כבר שפחה. איזה סמרטוטיאד הזאת. בואי נזאתי, תראה מה זה, מסכנה, הזאת הולכת לסבול כל החיים. ההוא שמע ככה, אמר לה, טוב, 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 יודעת מה? תעלי לחמור. עלתה לחמור, התיישבה על החמור, והוא על החמור, הולכים על החמור. מסכן החמור, אמרו, אין להם רחמים על החמור. עכשיו, היא התיישבה מאחורה, אין להם רחמים על החמור, איזה רשעים, חמורי כה קטן עולים עליו, תראה מסכן החמור סובל, תנו לחיות לחיות. רק ככה מה אמר לה, טוב, אם זה ככה, בוא ננסה אחרת, אולי הדעת, אולי הקובץ שלי, אולי... טוב, אתי מקדימה, אני מאחורה, הלכו, הלכו, אמרו לו, פשי, זה לא מתבייש, רק התחתן, תראה איך הוא יושב מאחורה, איזה לא יפה. איזה לא צנוע, תראה איך הוא מריז. אמר הדעת מה טוב, בואי נרד, בואי נרד מהחמור. בואי נרד מהחמור, ירדו מהחמור, אתם לא תאמינו. כל העיר אומרת, תראה איזה, יאללה. תראה את זה, איזה משוגע, איזה משוגע. אמרו, תראה איזה משוגע, סתכל איזה משוגע, יש לו חמור. והוא ואשתו הולכים, זה לא חמור אחד, זה שלושה חמורים. אומר המדרש, מה שלא תעשה, ידברו עליך. מה שלא תעשה, תמיד ימצאו מה להגיד עליך. למה? כי כשמסתכלים עליך, ואתה שווה ערך, ואתה ידברו עליך. וזה אם אתה לא ידברו עליך, שאתה לא שווה כלום.
אמר לי פעם אלי יוחנה, היינו ב... היינו בפועל כפר סבא זה היה, בשנה שהוא השאיר אותם ליגה. היינו משהו הגיע שאלי תביב החתים אותו. אז הוא אמר לי במשרד שם אחרי האימון, הוא בדיוק יצא המקלחת, ואני חיכיתי לו בחוץ שיסיים ככה, נכנסתי אליו, לא אשכח את היום הזה, לא אשכח, מוסר לכל החיים. והיה איזה כתב אחד שהיה מפרק את אלי יוחנה כל הזמן בעיתון. אמרתי לו, אלי, שמע, אני לא אשתוק לו על זה, אני לא אשתוק לו על זה, אלי, אני לא אשתוק לו על זה, אני מוכן, אני... אלי, עזב, רונן, עזב. והוא כל, ארי, כל היום הוא כבר לא כתב בעיתון, הוא משהו אחר, אבל הוא היה מתנכל לאלי כל שבוע משהו חדש על אלי. ראה את אלי שם, אלי עשה ככה, אלי, כל שבוע מפרק את אלי. לא עוזב את אלי מקטנותו של אלי, קטנותו בגיל, גדלותו במשחק, לא עוזב את אלי בשקט. ואז אלי הרגיע אותי. אין מוסר לכל החיים, למדתי. אמר לי, רונן, אתה אוהב אותי? תקשיב. אני מת עליך. טוב. תתחיל לדאוג לא שמדברים עליי. בסדר? אמרתי לו, למה? תתחיל לדאוג שמפסיקים לדבר עליי. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, שאם יפסיקו לדבר עליי, סימן שאני כבר לא שווה כלום. תתחיל לדאוג שם. אומר, כל עוד מדברים עליי, סימן שאני שווה משהו. אם יפסיקו לדבר עליי, סימן שאני לא שווה כלום. אז אם הוא מדבר עליי, תשמח, שחרר, עזוב אותו, הוא לא שווה את זה. כל עוד אני קם בבוקר ואני רואה כתבה חדשה עליי, אני שווה משהו. יש לי עניין, יש בי עניין. ככה אמר לי אלי אוחנה. מדבר איתכם לפני 15 שנה בדיוק. ממש אחרי 4 חודשים, הוא כבר היה אצלי בחנוכת בית. מדבר איתכם עד בדיוק 15 שנה מהיום. אמר לי, מה אתה, אל תיכעס, אל תעזב אותך, עזב. מדברים על אני שווה. תמיד מדברים. אריק, מה שאתה תעשה, ידברו עליך. אז לפחות אתה עושה באמת טוב. שעכשיו הקדוש ברוך הוא סוף סוף יצחק ויחייך ממך. ואחרי 120, כן ידברו עליך. אבל על הדברים הטובים שעשית בחיים שלך.